ורק יהודים. יהודים שברחו מהגולה, הגיעו לארץ אבותיהם, הגיעו לארץ המובטחת אחרי 3,000 שנה, הגיעו אחרי שואה, הגיעו אחרי שנשרפו למוות ונורו למוות ונקברו בקבר אחים, אשכנזים ומזרחים, כי למי שלא יודע גם הייתה שואת מזרחים. עם שנרדף כל חייו, שכמעט הוכחד כל כולו. 6 מיליון נרצחו מכם. 6 מיליון. אני למדתי את ההיסטוריה. לזכור ולא לשכוח. ואז אתם מגיעים למדינה הזאת, ומה? אתם מתגזענים כלפי עצמכם? אתם גזענים אחד כלפי השני? עזבו את הערבים בשקט. אין ערבים. נעלמו, התנדפו, זרקתם את כולם לים. מה אתם עושים למען השם? מה אתם עושים? ב-2017 עדיין נמצא כאן שיח של שד עדתי? ב-2017 עדיין יש כאן מלחמת מזרחים ואשכנזים אחרי שמזרחים ואשכנזים התחתנו כבר האחד עם השני? ב-2017, תחילת שלהי 2016, יש רב שעושה ברית לאתיופים ומתייחס אליהם כחיות אדם? ב-2016 לא מכניסים אתיופים לבתי ספר בגלל צבע העור שלהם? אתם מבינים מה קורה לכם בחברה? אתם מבינים מה קורה איתכם? מי אני? אני כלום. אני 20% מהאוכלוסייה הזאת. מי אני? שום דבר. אתם 80% מהאוכלוסייה הזאת. אתם שנרצחתם ונטבחתם ונשרפתם